שימו לב, הוא חיבר אותה, היא מפסקת רגליים ומתחילה פשוט להישען אחורה. עכשיו אתם רואים את היד למעלה? טוב, נראה שאותכם בעיקר יורידו, אבל אתם רואים את היד למעלה? יד למעלה היא מחזיקה לאט לאט, ועם החבל תראו מה היא עושה. עכשיו, לא צריך זווית יותר מדי אחורה, אחרי מתהפכים. הבנתם? הכל ברור? לא. איך הוא שמע? לא? אבל בסדר, בוא תהיה כבר בסביבה. להיות פה או שמה? כן, אתה יכול להיות פה, להיות... כן, כן, אתה תצטרך עוד מעט לקבל בגדים, כן. לקבל רתמה. אי אפשר לראות, אבל שלום. הנה. את מחזיקת, היד העליונה צריכה להיות על החבל שיוצא, לא לפניו. לא, לא שם, יותר למעלה. היא יכולה להיות באוויר. את יכולה להיות גם באוויר. אהה. טוב, היא כבר אי שם למטה. אמילי, עוד שנייה, אני רוצה לראות אם הוא מגיע למטה שם. חבל שזה באמת לא שתי עמדות, כי אז אפשר ליד הילדות לרדת. כי הם לא יגיעו, יהיה להם קשה ככה עם הזוויות האלה. חצי חיקות לא ירדו בכלל, אין להם משקל. כן, מרינה, את עוד שם?